אז תודה לכולכם שנשארתם בשעה המאוחרת הזאת. אז גם הייתי בו בפאנל, אבל אני אציג את עצמי בקצרה תכף. והנושא היום שבאתי לדבר איתכם זה קצת הרצאה טכנית, קצת יותר להכניס אתכם לאקשן של משחקי הסייבר. בעצם האם הבינה המלאכותית ששמענו עליה היום המון, יכולה לעזור לצד התוקף או לצד המגן בתקיפות סייבר. אז קצת עליי, אז ככה גם הפאנל עשה עבודה טובה, אבל קצת עליי באופן האישי, אז אני כבר 7 שנים בתחום הסייבר כחוקרת סייבר, התחלתי ברקע צבאי, אני בוגרת המחזור התשיעי של קורס מגן סייבר באגף תקשוב, שירתתי בחיל הים 4 שנים, וב3 שנים האחרונות אני בעצם בתחום האזרחי, הייתי באקסנצ'ר בתחום של אינסידנט ריספונס, כמו ששיר מאוד אוהבת, עברתי למייקרוסופט לתחום של הענן, ובעצם היום אני באקסנצ'ר חזרה בתחום של ייעוץ בתשתיות ענן. קצת על אקסנצ'ר, זה אולי שם שגם קשה להגות, אבל באמת אחת החברות הכי גדולות בשוק, מספר 1 בשירותי ייעוץ למיניהם, מעל 700 אלף עובדים בעולם, והנתון החשוב, במיוחד שאנחנו בכנס נשות סייבר, זה שיש 43% נשים בחברה פחות או יותר, יש לנו מנכ"לית, המנכ"לית על כל ככה חולשת על המקום הגדול הזה, זה מנכ"לית אישה. על מה אני הולכת לדבר היום? אז אמרתי, קצת על התחום של משחקי מגן תוקף, ובשביל לדבר על זה, רגע, אולי זה הבא. סבבה. אז דמרנו על נושא של בינה מלאכותית ומה הטרנדים, ואם אני אגיד ChatGPT פעם אחת, מישהו כבר אולי ירצה לצאת מהחדר, אבל כן רואים כבר בשנה, שנתיים האחרונות, איך תוקפים משתמשים בבינה מלאכותית, כדי לחדד את הכלי תקיפה שלהם מצד אחד, אבל אין צורך לדאוג, חברות כמו מייקרוסופט, חברות אחרות שהצטרפו לשימושים של AI בתוך מוצרי ההגנה שלהם, ובעצם ככה, זה עדיין משחקי חתול ועכבר בין זה שהתוקף מצליח לחדד את היכולת למגן שמגן עליו. בשביל להבין מה זה באמת ההתקפות וההגנות על הסייבר, נדבר על מושג מאוד חשוב, שנקרא משולש ה-CIA, בעברית אין לזה קיצור, אבל זה הראשי תיבות אומרות שלמות המידע, כלומר שהמידע תמיד ימשיך להיות בדיוק כמו שהוא היה, לא יהיה יכולת לשנות אותו או להזיק לו, או למחוק אותו לגמרי. הזמינות של המידע, כלומר אני תמיד יכולה לגשת לאפליקציה שלי, לדאטאבייס שלי, בלי איזושהי הפרעה. והנקודה האחרונה זה אמינות המידע, כלומר לא שינו לי את המידע, המידע לא נפגע, דיברנו פה הרבה. התרגום זה סודיות, אוקיי. סליחה, זה סודיות המידע, זה אומר שרק אנשים המורשים לגשת למידע יגיעו למידע הזה בלי, מי שלא מורשה לא יוכל להגיע למידע סודי של החברה. ומה בכל המסקנות האלה ובכל המחקר שערכתי על האם תוקפים משתמשים בבינה המלאכותית או האם המגנים משתמשים בבינה המלאכותית, זה שכל הנושא הזה של שימוש בבינה מלאכותית, התיאוריה קיימת מאז שההורים שלי היו באוניברסיטה, משנות ה-70. הפרקטיקה היום התחילה ב2 העשורים האחרונים להיכנס לשימוש, אבל אנחנו ממש על הנקודה ההתחלתית. איך משתמשים? ה-ChatGPT, כמה שאנחנו מדברים עליו, בקושי 0.5 שנה איתנו. וכל הנושא הזה של השימוש בבינה מלאכותית, הוא ממש הנקודה ההתחלה בהיסטוריה מאוד ארוכה, של מה שנראה בהמשך. קצת דברים שאקסנצ'ר הצליחו להשיג, אנחנו נראה כאן כמה מחקרים גם של חברות אחרות. זה בעצם שאלה ששאלו את ChatGPT. בואו תכתבו לי מכתב פישינג, מכתב דיוג. זה אותו מכתב שנשלח דרך המייל, תוקפים משתמשים בו, בשביל שאותו קרובן ילחץ על הקובץ, ילחץ על הלינק, ובעצם תקיפת סייבר תתחיל להתבצע. עד עכשיו היו הרבה פעמים קל להנחות עובדים לזהות כזה סוגים של דיוג, כי היה סיכול אותיות, היה כתיב לא נכון, היה איזושהי בעייתיות
בתוך הנושא הזה של המכתב עצמו, אבל ברגע ששחררו את זה ונתנו למכונה לכתוב, היא כותבת את זה בצורה כמעט מושלמת, כמעט שאי אפשר לזהות שמדובר במייל פישינג. הנושא הבא זה כל הנושא של הרשת האפלה, בעצם מחקרים שמראים שאותם תוקפים, אותה, קבוצות תקיפה שונות, משתמשים בפורומים האלה בשביל לפרוץ את אותם רגולציות, אותם הגנות שבבינה מלאכותית יש. לא נגיד, לאחרונה נתקלתי, עברנו את יום השואה, אי אפשר לכתוב הולוקוסט במנוע הבינה מלאכותית של מידג'רני, כי הוא לא רוצה לעשות דברים. אז יש ככה המון הגנות, המון בעצם חסימות על המנועי בינה מלאכותית, ובתוך אותם פורומים של הרשת האפלה, אפשר לראות סקריפטים שעוזרים בעצם לעשות אינג'קשן, הזרקות, לשנות את החסימות האלה, ובעצם לאפשר לדברים לקרות למרות ההגבלות. שימושים של הצד המגן, אז אין מישהו מפרסם ממש איך הוא בדיוק השתמש במודל בינה מלאכותית בתוך כלי הגנה, ככה משאירים את זה הרבה פעמים בפרסומים שיווקיים אמורפי. יש פה כמה מחקרים אקדמיים מוצלחים בעיניי, שמראים שאנחנו יודעים להשתמש, מצליחים להשתמש, אבל עדיין לא ברמה הגבוהה ביותר, ויש לנו לאן לשאוף. אז למשל, בבדיקות חדירות, penetration testing, זה בעצם תהליך אחד היקרים של תחום הסייבר, אנשים פה מהתחום מכירים, זה גם לוקח להכשיר אנשים לעשות את התחום הזה הרבה זמן, זה גם הרבה משאבים, ובעצם למה לא לתת למכונה שעכשיו יודעת ללמוד ולרוץ ברשת לעשות את אותה בדיקה? אז התשובה היא שכבר היו ניסיונות, וזה הרבה פעמים על רשתות קטנות ווירטואליות, לא ראו עדיין הצלחה בצורה של לתת בדיקה משמעותית, וזה בעיקר חושף אותנו לשאלה של האם אנחנו רוצים שאיזשהו בינה מלאכותית כזאת תרוץ לנו ברשת בלי הגבלה, איך נגביל אותה? ולכן זה משהו שכזה נשאר בתחום האקדמי בינתיים בלבד. החקירת חולשות קוד, זה גם אחד מהתחומי הסייבר בצד ההגנתי, הכי נפוצים, הכי גם רווחיים. בעצם אותם אנשים, אותם חוקרים, יושבים על אותו קוד ומחפשים את החולשות, את הפגיעות בקוד לפני שהתוקפים השתמשו בהם. ובעצם היה תחרות שנת 2016 של סוכנות אמריקאית, שהיא אמרה, בואו תנסו הצוותים, כל הסטודנטים, כל אנשי המחקר, להמציא כזה מערכת אוטומטית מבוססת בינה מלאכותית, שתדע למצוא את הפגיעות בקוד, שאנשים יושבים ימים שלמים ושנים שלמות למצוא. התשובה היא שלא היה שום פתרון שבינה מלאכותית הצליחה למצוא זהויות בקוד. מה שכן בעצם עשו, זה שימוש בשני תהליכים מאוד מוכרים של מדעי המחשב, אחד זה פאזינג, שזה אומר, הפאזינג זה בעצם אומר יכולת לקחת את הקוד הסטטי ולזהות איזשהו צורה פשטנית, וסימבוליק אקזקיושן אומר לקחת את הקוד ולא להריץ אותו בעצמך, אבל לפי כמה פרמטרים לזהות איזה אאוטפוטים הולכים לצאת, ולפי זה לסווג שגיאות קוד, בעצם חולשות קוד שיהיו. אז זו התשובה שעדיין אין בעצם בינה מלאכותית שמוצאת חולשות קוד. בדיוק. נושא המודיעין, אז כמו שדיברתי על הרשת האפלה, בשביל לשבת על הרשת האפלה ולמצוא את אותם האקרים, אותם מנגנוני לזהות את האנשים שמדברים, את כל התקיפות שקורות עוד לפני שהן קורות, הרבה כוח אדם יושב והם אוסף את הפרופילים, יושב וקורא את הנתונים. כן כבר הצליחו עם התחום של עיבוד שפה טבעית וכמה תוכנות בוטים, להגיע למצב שבו אפשר בעצם לעשות איסוף של מידע כזה בצורה אוטומטית, וניתוח וסיווג של אותם פורומים, של אותם קודי תקיפה, או אותם מוצרים שנמכרים ככה ברשת, למה הסוג תקיפות שהם יכולים לעשות ומה הנזק שהם יכולות להביא. הנושא הבא זה הלמידת מכונה לטובת גילוי חדירויות, כלומר detections של חדירות למערכת, של תוקף נכנס למערכת. הרבה שנים ועד היום רוב המערכות גילוי האלה מבוססות חתימות,
מבוססות מזהים כאלה, שאומרות כתובות IP או קטעי קוד, או איזשהו דפוס פעולה של אותם תוקפים, ואם זה קורה ברשת, אז תתריע. זה דבר שמאוד קשה, כי כל הזמן התוקפים משנים את השיטות תקיפה, את המקומות שלהם, את כל הנושא הזה, ולכן למידת מכנה נכנסת פה מאוד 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 טוב. סבבה? ובעצם אנחנו נעשה, מה שנרצה לעשות בבינה המלאכותית זה בוא תדע מה קרה בעבר, מה היה המזהים בעבר, ותדע להתריע לפני. אז כבר יש מוצרים בשוק, ראיתי על DNS Protection, שיודע בעצם לזהות מעבר לבלקליסט שנותנים, הרשימה השחורה של כתובות שלא לאפשר גישה, אז הוא יודע ללמוד עוד כתובות כאלה חדשות, אבל עדיין הוא מרבית המזהות, מרבית החדירות, מבוססות על חתימות התנהגויות מסוימות. למידת מכונה זה היה האחרון, לפני הסיכום. למידת מכונה לטובת גילוי פוגענים, כלומר יש לנו כבר קבצים במערכת, אנחנו רוצים לדעת שהם לא מזיקים לנו. אז כבר בתחילת שנות ה-2000, IBM הצליחה לאמן רשת נוירונים לזהות דברים כאלה, זה לא התבשל לתוך מוצר משמעותי יותר גדול. ועדיין רוב בעצם מחקר מבוסס על אותם חתימות שהן מונות ריצה של דברים מסוימים. הדבר האחרון, אמרתי משחקים, אמרתי שזה נדנדה, ויש את המקרה מ-2019 של חברת סיילנס. סיילנס זו חברה שבעצם בונה אנטיווירוס מתקדם. היא השיגה בשנת 2019 סמארט אנטיווירוס, מבוסס בינה מלאכותית, וממש תוך מספר שבועות פרסמו חוקרים שיטת עקיפה בעצם יחסית קלה לאותה, הם השתמשו בעצם באחד מהפוגענים הכי גדולים שכבר אנחנו מכירים, WannaCry, שכמעט משתלט על כל מערכת Windows למענה, וכל אנטיווירוס הכי פשוט ימצא שזה WannaCry ויחסום אותו, אבל מה שבעצם הם עשו בשביל לעקוף את המנוח החכם של סיילנס, הם צירפו לאותו קוד, כמו שראיתם בנושא של סיגלית, הוסיפו לקוד קוד ממשחק מחשב, משחק מחשב של רוקט ליג, זה משחק אחד הפופולריים בעולם, ובסך הכל באורך של 5 מגבייט, זה לא גודל שמאוד מחשיד את המערכת, וברגע שהוסיפו את הקוד, המערכת החכמה הזאת בעצם אמרה, לא, זה קוד של משחק מחשב, ונתנה לכל הקוד לרוץ ובעצם התקיפה הצליחה לקרות. זה היה מבוכה מאוד גדולה לחברה, הם חזרו לשולחן הסרטוטים, עוד לא הוציאו גרסה חדשה, אבל באמת זה מעיד לנו איזשהו מקרה אמיתי שקרה, על כמה שעוד קשה לסמוך על הבינה המלכותית באופן עצמי. אז נקודות האחרונות למחשבה, זה שהבינה המלאכותית, כמו ששמענו פה לאורך כל היום, פה להישאר, להמשיך להתפתח, אבל אנחנו עוד לא רואים באמת את ההצלחות, את הדברים הגדולים, את השימוש המסחרי הנרחב בה, לפחות מהבחינה של הגנה והתקפה בסייבר. כמו שהתוקפים יכולים להשתמש בה, אז ככה גם המגנים משתמשים בה, וזה משהו שחשוב לזכור, שזה מאבק שלא ייגמר כנראה לעולם. והשימוש, וכמו ששיר הציגה ומרצות נוספות הציגו לאורך היום, השימוש בבינה מלאכותית הוא משטח תקיפה בפני עצמו, הוא יחשוף אותנו לעוד מקומות, ולכן צריך לחשוב ולהבין איזה הגנות שמים כשמשתמשים בו. תודה רבה.